טוב, אז להזכיר, אנחנו לומדים, ערב טוב לכולם, לומדים אדמו"ר האמצעי קודש הקודשים, שערי אורה, שער הפורים, ואתמול, עכשיו הפרק הזה, פרק למד, זה לא פרק קל בכלל, זה פרק שמלא מושגים בקבלה, אבל אנחנו לא מתעסקים בקבלה, אנחנו ננסה להבין את זה, מה שאנחנו מסוגלים להבין, וקצת חסידות, מה שנוכל לטעום חסידות. עכשיו, אז מה היה השאלה פה, מה הייתה פה השאלה בפרק למד? השאלה הייתה, יש דברים שהתורה נעלית מהמצוות, ויש דברים שהמצוות נעלים מהתורה, וזה לא סתירה. למה? דוגמה, גוף האדם, המוח, יש המון דברים שהוא נעלה מהלב, ויש המון דברים שהלב נעלה מהמוח, אז מה זה סתירה? זה לא סתירה, זה השלמה לזה, אין שום סתירה, זה לא סתירה. עכשיו, אז פה הוא התחיל להסביר לנו, פה הסביר לנו שהתורה היא מחוכמה סתימה, ממוחה סתימה. לפני זה הוא הסביר לנו שני מושגים בקבלה, אני לא נכנס לקבלה, אז נעבור לגוף האדם, יש גולגולת, ומה בתוך הגולגולת יש? בתוך הגולגולת יש מוח. אז על דרך משל יש כאילו אורות כאלה גם למעלה באדם קדמון. אור מסוים נקרא גולגלתה, ושזה כתר, ואור אחר נקרא מוחה סתימה. אז מהגולגלתה, זה יהיה המצוות, ומהמוחה סתימה, עם מה חושבים את התורה? עם המוח. אז מהמוחה סתימה זה יהיה התורה. טוב, ועל כן המוחה סתימה, כמוץ ומחוסה בתוך הגולגולת, והגולגולת מקיפה כשומר לפרי. אז המוח, מה יותר חשוב? הגולגולת או המוח, מה יותר חשוב? נמצאים פה היום. ברור ששניהם, אבל גם אם מישהו, אני מכיר מישהו שהיה בתאונה, והלך לו כל החלק העליון של הגולגולת, לקחו פלטינה ושמו לו במקום. אבל אם מוח הולך, או חתיכת מוח הולך, אז זהו זה. אז המוח הוא יותר, ולכן כל העניין של הגולגולת זה לשמור על המוח. כמו מה? תסתכלו בירוק, כמו מה, אני רוצה שתפעילו את הגלגלי שיניים. וטוב שנטלי נכנסה, לפחות יש מישהו שמשתתף איתנו גם כן. אחרת אני מדבר לעצמי. אז כמו מה הגולגולת שומרת על המוח, כמו הקליפה לפרי. אז הקליפה היא מאוד חשובה, מה יקרה אם יהיה רק פרי בלי קליפה? מתייבש, אולי אי אפשר, לא יהיה מה לאכול. אז הגולגולת זה המגן, זה הנרטק, זה השמירה למוח, נכון? אז הנה תסתכלו לשאלה ששאלתי אתכם, מה יותר חשוב? אז הנה התשובה. מה התשובה? נו, מי עונה לי? מי עונה לי? נו, נטלי כבר עונה, אבל מי עוד? אז מה תפל למה? הגולגולת למוח או המוח לגולגולת? אז תרשמו לחפצי בבקשה, תכתבו לחפצי בבקשה שהיא תצא ותיכנס עוד פעם אם היא לא שומעת. נטלי, תכתבי לה בבקשה. תודה.
אז בינתיים מי שמקבל פה 102 זה רק נטלי. אין מי שייתן את הסוכריות פה היום. אז אז השומר תפל והפרי עיקר. השומר תפל והפרי עיקר. אז מי זה הפרי פה? המוח. מי זה הפרי פה? זה המוח. לא סתם הגולגולת היא כל כך שומרת על המוח, כי זה האיבר העיקרי בגוף. זה הראש, זה הדבר העיקרי. ברוכים הבאים למשפחת גלעד. האם גם הבעל שומע אותנו? אז מי העיקר? הפרי או הקליפה? הקליפה זה בשביל לשמור על הפרי. ואצלנו הגולגלתה זה בשביל לשמור על המוח. הגולגלתה זה בשביל לשמור על המוח, שהוא העיקר. כל התלחת, נטלי, תכתבי גם ליהודית שתצא ותיכנס עוד פעם. מה קרה היום? מה קרה היום שלא שומעים? המיקרופון סגור, לא הרמקול. המיקרופון סגור, הרמקול צריך להיות פתוח. אבל אני רואה שהם יצאו ולא חזרו. מה יש פה היום? ברוך השם, הנה חזרנו, תודה רבה. יופי, ברוכים הבאים. תודה, כבוד הרב. בעלך גם שומע, רק רגע. שלום. שלום. טוב, אז... הבנתי, יופי, ברוך השם, העיקר שעובד. אז תכף נראה מה הולך פה. אז יש מוח ויש גולגולת. למעלה בספירות זה מוחה, מוחה, דניס, ברוך הבא. מוחה סתימה, זה חוכמה, ספירת החוכמה, וגולגלתה, זה כתר. כן, הרצון עצמו שאינו רק בחינת חיצוניות בלא אור וחיות טעם ושכל רק שרוצה כך. הרי זה בחינת הגולגולת מצד עצמה שאינו רק עצם גשמי. והוא הנקרא חיצוניות הכתר כנ"ל. יופי, מה הולך פה? מה אמרנו? בכתר, כשאנחנו אומרים כתר, על מה אנחנו מדברים? אז כשיהיה ברור לכולם, יש כתר בספירות, ויש... כתר בעולמות. מה זה כתר בעולמות? שאדם קדמון זה נקרא כתר הכללי. אדם קדמון נקרא כתר הכללי. ושם בכתר הכללי, שזה אדם קדמון, שזה העולם שמעל האצילות, אז שמה יש פנימיות הכתר וחיצוניות הכתר. חיצוניות הכתר נקרא אריך אנפין, שזה רצון, ופנימיות הכתר נקרא עתיק יומין, שזה תענוג.
אז פה הנה תקראו את המילה השנייה שמסומנת בירוק, מה, על מי, איזה מילה יש לנו פה, אני רוצה פשוט להפעיל לכם את הגלגלי שיניים במוח, שימו שמן קצת. עכשיו את שומעת חפציבה? חפציבה, עכשיו את שומעת? כן, כן, ברוך השם. אז מדובר על הרצון, כל הכבוד, כל הכבוד לגברת גלעד, אז מדובר על הרצון, רצון זה חיצוניות הכתר, ותכף תסתכלו עכשיו, בואו תפעילו את הגלגלי שיניים, לכו לסוף הקטע הירוק, מה כתוב, מי זה הרצון? לכו לסוף הקטע הירוק, מי זה הרצון? נכון, אבל כתוב שם, נכון, כתר, אבל איזה בחינה שבכתר? נכון, יפה, חיצוניות הכתר. אז הנה פתאום אתם רואים שזה פאזל, הנה הבנתם. רצון זה חיצוניות הכתר שנקרא אריך אנפין. ופנימיות הכתר, פנימיות הכתר נקרא עתיק יומין, שזה תענוג. רצון זה, איך שאתם שומעים את המילה רצון, ישר אתם תכתבו, רצון שווה חיצוניות הכתר, תכתבו את זה. יפה. ואז איך קוראים לזה? אריך אנפין, זה השם שלו בקבלה, פנים ארוכות. אריך אנפין, פנים בעברית, זה בארמית, זה פנים ארוכות בלשון הקודש. אז כל זה זה היינוח, שווה רצון, שווה חיצוניות הכתר, שווה אריך אנפין, שווה פנים ארוכות. מה יהיה פנימיות הכתר? עתיק יומין, עתיק יומין, אם רצון זה חיצוניות הכתר, מה יהיה פנימיות הכתר? תענוג. התענוג של הקדוש ברוך הוא שהוא ברא את העולם. תענוג, נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני, מה למדנו רצון. תכף נראה שהרצון יהיה קשור למצוות. כמצוות, מה אנחנו אומרים? כמצוות רצונך. נכון שככה אנחנו אומרים? אז אנחנו תכף נראה שזה מסתדר בול פאזל, מצוות רצונך עם חיצוניות הכתר, שזה גולגלת. האם עד כאן כולם הבינו או שצריך לחזור? האם כולם הבינו? טוב, יפה. עוד חזרה קטנה. יש חמש עולמות. באמת זה ארבע ועוד אחד שהוא מעליהם מקיף. זה אדם קדמון, מתחתיו הצילות, מתחתיו בריאה, מתחתיו יצירה, מתחתיו עשייה. עכשיו, יש לכל דבר יש 10 ספירות, אבל יש גם ספירות כמו שזה בעולמות, לא הספירות שנמצאות. בתוך עולם האדם קדמון יש ספירות, בתוך הצילות יש ספירות, אבל אם אתה לוקח את כל הדברים האלה בתור ספירות, אז אדם קדמון הוא ספירת הכתר. ובספירת הכתר, שזה עולם אדם קדמון, יש שם חיצוניות ופנימיות, זה כתר הרי. אז חיצוניות הכתר זה שווה רצון, פנימיות הכתר שווה תענוג. האם עד כאן כולם הבינו? עכשיו, כמצוות רצונך, אז איפה המצוות? ברצון, שזה בכתר. ואיפה התורה? עם מה לומדים תורה? עם המוח, עם החוכמה, בינה ודעת. אז זה בתוך הגולגלתה. הרצון זה העצם הגשמי של הגולגולת. אז זה כמצוות רצונך. אז המצוות הן בגולגולת, בגולגלתה, והתורה
והתורה היא במוח. אז זה מה שיהיה כתוב פה. כן, הרצון עצמו שאינו רק בחינת חיצוניות, בלא אור וחיות וטעם ושכל. אז מה, מה, מה זה הרצון? שרק שרוצה כך, אין שם אור וחיות ואין שם טעם ושכל. איפה זה הטעם והשכל? במוח. הרי זה... בבחינת הגולגולת, לא, התורה היא פנימית. תכף תראי, עוד מעט יהיה כתוב לך את זה. הרי זה בבחינת הגולגולת מצד עצמה שאינו רק עצם גשמי. מה שאת שואלת, אני כבר קולע למה שאת מתכוונת, שמה שכתוב בתניה, שבשעה שאדם לומד תורה, אז זה גם נכנס בו וגם התורה מקיפה אותו. אבל פה לא על זה מדברים, פה מדברים על השורש של התורה ועל השורש של המצוות. מה ששאלת זה נכון, ומה שפה כתוב זה גם נכון, זה רק בשני מקומות שונים. הבנו יפית. טוב, צריך ללמוד את התניה טוב, את הפרק הזה שמדבר, כשלומדים תורה אנחנו מקיפים אותה, והתורה עצמה, שזה הרצון שלה, זה התורה היא החוכמה של הקדוש ברוך הוא, אז היא מקיפה אותנו גם כן. ופה מדברים בשורש של התורה, בשורש של המצוות. השורש של המצוות זה בגולגלתה, שורש של התורה זה במוחה סתימה, מובן שיש שורש יותר גבוה שזה בעצמות, אבל זה כל אחד זה איפה שמדברים. הרי זה בבחינת הגולגולת מצד עצמה שאינו רק עצם גשמי. נכון, יפה. והוא הנקרא חיצוניות הכתר כנל, אז תזכרו, הגולגולת, זה נותן לנו משל על למעלה, על הגולגלתה, שאין לנו שום מושג מה זה, זה רק איזה אורות אלוקיים גדולים מאוד מאוד מאוד, ושמה זה השורש של המצוות, זה רק חיצוניות הכתר שזה רצון. אז הנה לשאלה שלך, מאיפה התורה? אז הנה התורה, אבל מוחה סתימה שהוא בחינת פנימיות הטעם לרצון, הוא כמוס בגולגולת, כי הוא בחינת פנימיות שבו. הפנימיות שבגולגולת, מי נמצא בתוך הפנימיות שבגולגולת? המוחה סתימה, המוח. אז זה הטעם לרצון, למה הקדוש ברוך הוא רוצה תפילין? אז אנחנו לא יודעים, אבל הוא יודע. אז הנה, תראו. אז מה שקודם אמרנו לכם, והקדמנו, זה על פי מה שכותב לנו אדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים. אז מה יהיה ככה? מי יהיה בגולגלתה ברצון, תורה או מצוות? כל הכבוד, מצוות. ואם, הנה עכשיו תראו שהאדמו"ר האמצעי קולע בול למה שאתם אמרתם, תראו. ועל כן, לפי זה הרי בחינת רצון העליון, שבמצוות הוא בחינת הגולגלתה חיצוניות הכתר. האם עד כאן כולם הבינו? רק שנייה.
יופי. האם, אני לא רואה שאתם כותבים. האם עד כאן כולם הבינו? אני חוזר על זה. ואם כן, לפי זה הרי בחינת רצון העליון שבמצוות. מי רוצה מצוות? מי רוצה מצוות? חדש ברוך הוא. נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני, רצון. נחת, מי זה הנחת רוח לפניי שאמרתי רצוני? המצוות. נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. אז איפה זה, איפה המצוות? ברצון העליון. איזה בחינה זה שמה למעלה? איזה בחינה זה? הנה אני דופק על זה עכשיו, איזה בחינה זה? גולגלתה, יפה. שזה חיצוניות הכתר. כל הכבוד לכם, יפה. שזה חיצוניות הכתר. עכשיו, זה חיצוניות, אז אם היינו בחיצוניות, עכשיו לאן הולכים? אם היינו בחיצוניות, תפעילו את הגלגלי שיניים, שימו שמן. מה זה שמן? איזה ספירה זה שמן? איזה ספירה זה? עכשיו הולכים לפנימיות, יפה. אז שמן זה חוכמה, אז בדיוק קניתם את התשובה, עכשיו הולכים לחוכמה סתימה. עכשיו, זה היה חיצוניות הכתר, זה היה חיצוניות הראשון. עכשיו לאן הולכים? לפנימיות הרצון. הנה, סתכלו פה, פנימיות שברצון. מה זה פנימיות שברצון? למטה במדרגה, מבחינת שורש התורה, זה מבחינת חוכמה סתימה. אז המצוות הם רצון, והם שורש. הגולגלתה הוא שורש המצוות, שהם למטה מבחינת שורש התורה, זה מבחינת חוכמה סתימה. למה? כי מה יותר גבוה, חיצוניות או פנימיות? מה יותר פנימיות? ברור, יותר גבוה, יותר קדוש, יותר מהיר באור אלוקי. למטה במדרגה מבחינת שורש התורה, זה מבחינת חוכמה סתימה, והנה, שהוא פנימיות שברצון, זה המלובש בגולגלתה, לפיכך אמרו, זה תלמוד תורה, עדיף ממצוות. אז אמרנו, מה הפרק הזה יראה לנו? אמרנו שהפרק הזה יראה לנו שיש דברים שהתורה נעלית על המצוות, ויש דברים שהמצוות נעלים על התורה. אז פה מה הוא מראה לנו? שהתורה היא נעלית על המצוות. למה? כי המצוות הן בחיצוניות, והתורה היא בפנימיות. וכמו דמוכח, כמה מאמרים לזה, כמו שהתלמוד גדול ושתלמוד תורה כנגד כולם, וכל חפצים לא ישבו בה, אפילו חפצי שמיים. יפה, מי זה חפצי שמיים? חפצי שמיים זה המצוות, אז צריך לדעת שמילה אחת ואפילו אות אחת, כל הכבוד, שאפילו אות אחת בתורה שווה יותר מכל המצוות כולם. אבל מצד שני, תכף נגיע למעלה של המצוות על התורה. אבל פה הוא הסביר לנו למה, כי הפנימיות, שזה השורש, חוכמה סתימה, שזה השורש של התורה, יותר גבוה מהחיצוניות, ולכן תלמוד גדול, ושתלמוד תורה כנגד כולם, וכל חפצים לא ישבו בה, אפילו חפצי שמיים, מי זה חפצי שמיים? אז כמו שאמרתם נכון, המצוות. והנה זה מה שאמרנו לכם קודם, כל מצוותיה של תורה אינם שווים אפילו לדבר אחד מדברי תורה וכנל. עד כאן, מה למדנו? את יתרון התורה על המצוות. ועכשיו מה לדעתכם יקרה? עכשיו הוא יגיד לנו את היתרון של המצוות על התורה, וזה לא סתירה. את הדוגמה שנתתי בתחילת השיעור ולא כולם היו, יש מוח, יש לב, יש המון איברים.
אתם יודעים מה, ניקח לא מוח ולב, ניקח מוח ורגליים, שזה קיצוניות גדולה. אז אדם מוכן, לא על אף אחד בישראל, חד שלום, מה אדם מוכן? שיקרתו לו, אם אין ברירה, שיקרתו לו רגליים או שיקרתו לו את המוח? אם קורטים את המוח, אין כלום. אם קורטים רגליים, חיים, קשה, אבל חיים. עכשיו, אז המוח הוא נעלה בין ארוך לעומת הרגליים, נכון? אבל לעניין של הליכה, הראש הוא ראש ביחס לרגליים ולכל הגוף. אבל ביחס להליכה מראש, כן, בסדר, אבל בוא תבינו, היות והקדוש ברוך הוא ברא את הכל, שצריך גם רגליים, אז הראש ביחס לרגליים הוא ראש. אבל ביחס להליכה, גוף צריך ללכת או לא צריך ללכת? הגוף צריך ללכת או לא צריך ללכת? צריך ללכת. אז ביחס להליכה, שזה פעולה הכרחית באדם, ביחס להליכה מראש, הראש או הרגליים? ביחס להליכה כשהולכים, מי מוליך את הגוף? מה הולך? הראש מוליך את הגוף? אני לא מדבר בפקודות. קופצים על הראש ומתקדמים, או הרגליים הולכות? אז יפה, אז ביחס להליכה הרגליים הם ראש, זה לא אני אומר לכם, יש מאמרים שלמים בחסידות שמדברים מזה, שביחס להליכה הרגליים הם ראש. האם כולם הבינו? הראש יכול ללכת? מה, הוא יקפוץ על הראש? מה אני רוצה להראות לכם פה? אל תתבלבלו, מה רוצים להראות לכם פה? רוצים להראות לכם שיש יתרון של התורה על המצוות, ויש יתרון של המצוות על התורה, וזה לא אותו דבר, זה תוספת, זה לא סתירה. כמו שאין סתירה בין רגליים לראש, לעניין פקודות ולהפעיל את כל הגוף וגם את הרגליים זה הראש, אבל לעניין הליכה, הרגליים הם הראש. האם כולם הבינו? זה לא פוגע בכבוד של הראש, זה שהרגליים הם ראש בעניין ההליכה. זה לא פוגע בכבוד של הראש. למה הגעתי לזה? כי עד עכשיו לימד אותנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, מה היתרון התורה על המצוות ולמה, כי הם יותר פנימיים, באים ממקום יותר פנימי. אז עכשיו הוא יראה לנו את יתרון המצוות, על התורה. אז זה סתירה? לא, זה לא סתירה, זה שילוב, כמו שהרגליים הם ראש, והן מוליכות את הראש, אז ככה ראש הוא זה שמפעיל את הרגליים, ואין סתירה, הראש עושה את הפעולה שלו, והרגליים עושה את הפעולה שלו, זה לא, אין סתירה, זה שלמות. שני הדברים ביחד זה שלמות. האם כולם הבינו, או שאיפשהו אנחנו בעולם הבלבולים? טוב, אז כמו שאמרנו, הוא הראה לנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים את המעלה של התורה לגבי המצוות, ועכשיו הוא יראה לנו את המעלה של המצוות לגבי התורה, וזה לא סתירה, זה שלמות.
תורה ומצוות זה שלמות, זה עושה פעולה, זה עושה פעולה אחרת. יש סתירה בין הידיים לרגליים? זה סתירה שיש לי ידיים ויש לי רגליים? הידיים עושות פעולה אחרת, והגוף עושה פעולה אחרת, נכון? גם הדוגמה של בעל ואישה זה נכון מאוד. מה, הם אותו דבר? הבעל מנקה לפסח ותורח ודואג לילדים, והאישה מביאה בפסח קונה מצות ושואלת איך היה, איך היה מה שקניתי לכם. ואב עושה את הניקיונות. זה היה בלשון היפוך, כן? זה היה בלשון היפוך. האישה מנקה, האישה תורחת, האישה מבשלת, האישה מתגנת, האישה מסדרת, האישה משתדלת עם הילדים וזה, והבעל קונה בסוף את המצות ושואל, נו, איך היו המצות? עכשיו אמרתי את זה בסדר הנכון או לא? לא הבנתם קודם את הסדר? טוב. אז עכשיו אנחנו עוברים, איך המצוות, הם יש להם מעלה על התורה. אך אם כן לא יובן מה שאמרו בכמה דוכתה, כמה מקומות, שהמצוות עדיף מתלמוד תורה. איך המצוות עדיף? הרי קודם אמרת לי שהתורה עדיף. אז זה לא סתירה, זה אור וזה עוד אור. זה התנגשות ביניהם. כמו לא המדרש הוא העיקר אלא המעשה. כמה אלפי פעמים הרבי אמר לנו, המעשה הוא העיקר. והלומד ואינו עושה חולה, מה זה החולה אתם יודעים? והלומד ואינו עשה, עדיף שהיה לו שתתהפך שלייתו על פניו. זאת אומרת שבשביל מה הוא, נולד בכלל. הלומד ואינו עושה, מה זה לומד ולא עושה? יש תפילין, אז לומדים איך מניחים תפילין, אז צריך להניח תפילין. כן, נכון. ועוד דבר שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, מה שתלמוד גדול אינו אלא מפני שמביא לידי מעשה. למה אני לומד על התפילין? כדי לדעת להניח תפילין. למה אני לומד על הציצית? כדי לדעת להניח ציצית. למה אני לומד על הצדקה? כדי לדעת איך לתת צדקה. ובדרך כלל, מי לא לומד ללכות צדקה? בואו נשאל אתכם שאלה פשוטה. יש שני אנשים שבמצב נתון, נו, יפה, כל הכבוד, ברוכים הבאים. אז יש שני אנשים, זה במצב זה, זה במצב זה, וכל אחד יודע את ההלכות של השני ואת ההלכות של עצמו הוא לא יודע. אז מי אלו? חידה. נו, מי יגיד לי את החידה? יש קבוצה של אנשים במצב כזה, אלה יודעים את ההלכות של אלה, ואלה לא יודעים את ההלכות שלהם, ואלה לא יודעים את ההלכות שלהם. נו, מה אתם אומרים? נו, שימו שמן. זה קל מאוד התשובה על זה. שימו שמן. מי יודע את ההלכות של השני ולא יודע, זה גם די קרוב, זה די קרוב, כן, נכון.
אבל יש משהו יותר מזה. העשירים והעניים, העניים יודעים את כל ההלכות ששייכות לגבירים ולעשירים, כמה הם צריכים לתת. והגבירים לא יודעים את ההלכות, כי עובדה שהם לא נותנים מספיק. והגבירים לא יודעים את ההלכות שלהם, והעניים יודעים את ההלכות של העשירים, לא יודעים את ההלכות שלהם. כן או לא? אבל מה שליה כתבה זה גם נכון, נשים וגברים זה... מי שלא יודע, שילך לסוף צדקה, ואז הוא מהר מאוד ידע. בסדר, יכול מאוד להיות שלא יודעים, אין בעיה עם זה. אז תלכו לסוף צדקה. אספר לכם משהו בדבר הזה. מי שאוסף צדקה, אומרים כיס של צדקה, כמה כיסים צריכים לקחת? כמה כיסים, מי שאוסף צדקה, כמה כיסים צריך לקחת? כן. לא, יש לזה מספר, באמת יש לזה שתי אפשרויות, אבל צריכים לקחת שני כיסים. כיס עבור הצדקה וכיס עבור הביזיונות. אבל בתור מישהו שעוסק בצדקה כבר כמה עשרות שנים, יש עוד כיס אחד. מה הכיס הזה? מה הכיס השלישי? נו, תפעילו כבר את הגלגלי שיניים, שימו שמן. יש כיס של צדקה, ויש כיס של ביזיונות, ויש כיס של הבטחות. עכשיו נספר לכם על הכיס של הביזיונות. רוצים לשמוע על הכיס של הביזיונות? הרב קנמן, בימים ההם שהוא הקים את פונוביץ', אז הוא נסע לאמריקה, ואז אמריקה לא הייתה מה שהיום, שכונות שלמות וערים שלמות של חרדים. אז פה ושם היה חרדי, והיה צריך ללכת גם ללא שומרי תורה ומצוות. אז הוא הגיע לאיזה גביר אדיר יהודי, דפק בדלת, אז הגביר פותח את הדלת, רואה חרדים, הוא לא עומד ככה. הוא לא כמו אריה זוהם. כן? הוא אומר לו, אתה יכול לתת בבקשה לצדקה לישיבה שאנחנו מקימים? אז הגביר כל כך התעצבן שהוא מבקש ממנו כסף לצדקה, פוף, איף לו צדקה, איף לו סתירה על הפרצוף. סוגר את הדלת. אחרי כמה דקות הרב קנמן דופק עוד פעם, ואומר לו ככה, זה הסתירה, זה היה בשבילי. עכשיו, מה בשביל הישיבה? עכשיו אני אשאל אתכם, לא כתוב אם הוא נתן או לא נתן. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אני הרי מגייס צדקה. בתור מישהו שמגייס צדקה, לי אישית, איזה כיס עדיף לי? הכיס של הצדקה או הכיס של הבושות? הכיס של הבושות. זה מה שהוא ענה לו. זה מה שהוא ענה לו. אמר לו, זה בשבילי. נכון? הוא אמר לו, זה בשבילי. אבל עכשיו, מה בשביל הישיבה? זה עניין אחר. מה שנתת לי סתירה, זה תודה רבה, זה בשבילי. אבל מה בשביל הישיבה? אז מי שלא הבין אותנו קודם, זכותכם, אין בעיה. זכותכם. אבל תלכו לאסוף צדקה ואז תבינו. מישהו
מישהו מוכן לעבור את הביזיונות, חוץ מזה שזה תיקון הכי גדול, מישהו מוכן לעבור את הביזיונות שהשנוררים עוברים? טוב. וזיל בתר טעמי חולי כנל, אז לך אחרי הטעם. אז עכשיו מה ילמד אותנו אדמור האמצעי קודש הקודשים? את השירים, כמה שאדם יותר עשיר גדול, ככה יש לו יצר הרע מיוחד של עשיר. אנשים אומרים, אם הקדוש ברוך הוא יעשה אותי עשיר, אצלי זה לא יהיה. איכשהו נהיה עשיר, מקבל יצר הרע של עשיר. מה זה? יצר הרע, זה, הוא מקבל יצר הרע כמו שהיה לו קודם, עכשיו הוא מקבל יצר הרע של עשיר. למה עשירים, ראיתי את זה כתוב אצל הרבה, ואם לא הייתי רואה את זה, דיברנו איתכם מזה באחד השיעורים, אם לא הייתי רואה את זה, לא הייתי מאמין. למה עשירים אומרים שהוא לא נותן צדקה לעני? למה הוא לא נותן צדקה לעני? נו, מה דעתכם? למה השיר לא... שילך לעבוד את דבר אחד, ודבר שני, הוא אומר, למה אני השיר? כי מגיע לי. ולמה הוא אני? כי מגיע לו. מה אתם אומרים על החוצפה הזאת? אז אספר לכם סיפור. היה אני ברוסיה אצל הסבא משפולה, שיש לכם פרק שלם, יש לכם פרק שלם בספר שנתנו נפלאות הנשיאים. דרך אגב, גברת גלעד, קיבלתם? כן, קיבלתם. אז היה אני שם באוקראינה, יש קור 23 מעלות מינוס, 30 מעלות מינוס. אני הגעתי לאוקראינה פעם אחת, היה אז 23 מעלות מינוס. בפריזר זה 17 מעלות, ככה שאם אתה נכנס לפריזר, מהחוץ אתה נכנס לפריזר, הרווחת 6 מעלות. ואם זה 30 מעלות, הרווחת 13 מעלות. עכשיו, אז העני הזה היה לו קר, ובמשך עשרות שנים הוא אסף צדקה, והוא קנה לעצמו מעיל פרווה, אתם יודעים, יש מעיל פרווה כזה שמחמם מאוד מאוד, אבל מעיל כזה בימינו עולה, בערכים של ימינו עולה 50,000 דולר, 100,000 דולר, תלוי מאיזה חיה זה עשוי. אם זה משפנים זה לא כל כך יקר, אבל אם זה מ... יש כל מיני סוגים, לא מתמצא בזה. אז הוא קנה את זה, אסף שנים, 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 קנה את המיל הזה, נכנס לבית כנסת. ואז השיר של העיירה ראה את זה, השתגע, מה זה לי אין כזה מיל, ומאיפה הוא קיבל את הכסף שלו? מכל השנים, כל השנים הוא אסף, ממני, מאוד יהודים, אבל מי נתן לו הכי הרבה? העשיר. אז הוא ניגש לשבא משפולה, ואמר לו, מה זה? לי אין כזה מעיל, והוא לובש כזה מעיל? מה, בשביל מה נתתי לו כסף? בשביל כזה מעיל? אז השבא משפולה אמר לו, שומעים, איפה שומעים? איפה שומעים? איפה שומעים? בשמיים, שומעים בשמיים למעלה, ומה יכולים לעשות הסבא משפולה? הסבא משפולה אמר לו, יכולים להחליף, שאתה תהיה אני והוא יהיה עשיר. שומעים מה שאתה אומר, יכולים בשמיים להחליף,
שהוא יהיה עשיר ואתה תהיה עני. אז זה שהעשיר חושב אני עשיר כי מגיע לי, זה אין שקר יותר מזה, והוא טיפש גדול כי הוא, כי הוא, כי הוא מרמת עצמו. מה זה מגיע לי? מה מגיע לך? מה עשית שמגיע לך? ולמה הוא עני? כי מגיע לו. הבנו או לא הבנו? טוב, אז בואו נעבור חזרה לאדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, שעכשיו הוא ידבר לנו על המעלה של המצוות, איך זה בעולמות העליונים על פי חסידות, ביחס לתורה. ובהכרח לומר שיש מעלה יתרה במצוות מה שאין בתורה. מה זה? והעניין הוא זה באמת לא ראי זה כראי זה, זה לא סתירה. זה שיש מעלות לתורה, יש מעלות, וזה שיש מעלות למצוות, שאין במצוות, יש, ויש מעלות שיש במצוות, ואין בתורה. זה כמו איש ואישה. לאישה יש את המעלות שלה, ולאיש יש את המעלות שלו, אז אין לה, אז האישה היא לא חזקה כמו האיש, בסדר. אבל איזה מעלות נפלאות יש לאישה, אשת חיל, כל האשת חיל, תקראו את האשת חיל, איזה מעלות יש לאישה, כל האשת חיל, איזה מעלות יש לאישה, אז הוא חזק, להבדיל, להבדיל, גורילה יותר חזק. טוב שהם לא מגדלות זקן. אני מדבר חזק בכוח פיזי, לא ב... אני מדבר חזק בכוח פיזי, לא חזק באופי. כן, ערב טוב לאילנה, ערב טוב לכולם. כן. טוב, תראו, אישה שלמדה ג'ודו, אני לא יודע מי רוצה להתחתן איתה. בטח לא עם אישה שלמדה קראטה. הבעל ילכלך יכולה לעשות לו היפוך. אתם יודעים, כשהיינו ילדים, הייתי בבית ספר בתיכון, לא זוכר אם זה היה בכיתה ת', כיתה י', אז חבר שלי למד ג'ודו, ואני באתי לכיתה, ולא הייתי מוכן, והוא בא אליי מאחורה, תפס אותי, עשה לי גלגול, כמו האישה הזאת שלמדה ג'ודו, וזרק אותי על הרצפה ושברתי את היד. לא הייתי מוכן, אפילו בכלל לא ראיתי שהוא בא אליי מאחורה. הוא תרגל עליי את מה שהוא למד בקורס ג'ודו. אז לא, הכל מחול. אז האישה, האם היא לומדת ג'ודו, הבעל ישפוך לה קצת קפה עם חלב על הזה, או אחרי פורים יבוא עם... אחרי פורים ייקח לחדר את הבורקס, הוא יגיע לכמה גלגולים, לא רק לגלגול אחד. נגיד לכם מילתא דבדיחותא. למה לאפריקאים יש חגורה אדומה? דרך אגב, אתם יודעים שיכול להיות בג'ודו חגורה אדומה, חגורה שחורה. אז למה לאפריקאים יש חגורה אדומה? כדי שלא ייפלו להם המכנסיים.
אני אשאל עוד פעם, למה לאפריקאים יש חגורה אדומה? אתם יודעים, בג'ודו, בקראטה, יש חגורה אדומה, צהובה, שחורה. למה לאפריקאים יש חגורה אדומה? כדי שלא ייפלו להם המכנסיים. כן, חגורה למכנסיים, נכון. למה לי לא נופלות המכנסיים? למה לי לא נופלות המכנסיים? לא. יש לי שלייקס. שלייקס כחול. בסדר. טוב. אז הוא אומר, דוודאי יש מעלה יתרה בתורה מה שאין במצוות, כנזכר למעלה. לפי שהתורה שורשה בחינת מוחה סתימה, איפה השורש של התורה? איפה השורש של התורה? במוחה סתימה, שזה, בסדר, זה נכון מה שכתבת, אבל פה מדברים הרבה למטה מזה. בפנימיות הכתר, שזה עתיק יומין, מוחה סתימה. לפי שהתורה שורשה בבחינת מוחה סתימה. מה שאין כן במצוות ששורשן רק בחיצוניות הכתר כנ"ל. המצוות הן מחיצוניות הכתר, והתורה היא מפנימיות הכתר, אז ברור שהתורה יותר גבוהה, כי זה מהפנימיות, והמצוות הן מחיצוניות. אבל עכשיו אנחנו נראה את ההפך, עכשיו נראה איך, מה המעלה שיש במצוות שאין בתורה, וזה לא סתירה, זה השלמה. זה שניהם צריכים, גם תורה וגם מצוות. אמנם יש גם מעלה יתרה במצוות על התורה. מה מעלה? מאיפה הנמשכים המצוות? כמה מצוות יש? תרי"ג. אז מאיפה הם נמשכים? שנמשכים מבחינת תרי"ג אורחין דגולגלתה. חיצוניות הכתר. אז יש תרי"ג, יש תרי"ג דרכים, אורחין זה דרך, אורח, שנמשכים מבחינה, גם פיקודים, כן, שנמשכים מבחינה תרי"ג גורחים 613 דרכים של הגולגלתה, שזה חיצוניות הכתר. מה שאין בתורה נמשכת מבחינת מוחה סתימה שהיא פנימיות הכתר, אז בתורה אין את הדבר שנמשכים מאורחין דגולגלתה. ואיינו, משום דאדרבה היא הנותנת, משום דבחינת הגולגלתה היא רק בחינת חיצוניות בלבד, הנה זה מורה על היותה שורשה למעלה בחינת אור אינסוף עצמו. והוא בבחינת ומדרגה גבוהה ונעלה יותר משורש המוחה סתימה. אז פה הוא כבר מסביר לנו משהו חדש. מה מסביר לנו אדמו"ר האמצעי פה? הוא מסביר לנו, זה נכון שהמוחה סתימה זה פנימיות הכתר, וגלגלתה זה חיצוניות הכתר, אז המוחה סתימה יותר גבוה. אבל איפה השורש של חיצוניות הכתר, ואיפה השורש של פנימיות הכתר? השורש של חיצוניות הכתר הוא יותר גבוה מהשורש של פנימיות הכתר, ולכן המצוות בשורש של השורש באים ממקום יותר גבוה. מאיפה הם באים? מבחינת אור אין סוף עצמו, זה נדמה לי ש...
ליה כתבה את זה קודם. נכון? כן, כתבה את זה. אז יוצא שבשורש של השורש, בשורש התורה יותר גבוהה מהמצוות. בשורש של השורש מי יותר גבוה? המצוות. אתם מבינים כמה זה חשוב קיים מצוות? עד איזה מקומות גבוהים מגיעים איתם? אז הנה מה שכתבה לנו ליה פה וצדקה, שמה שבא ממקום גבוה יותר יורד למקום נמוך יותר, והנה זה יהיה אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, כותב, יכתוב לנו את זה רק במילים של חסידות וקבלה. דהיינו ששורש ומקור בחינת מוחה סתימה דאריך אנפין באורן סוף, ובבחינה מדרגה באורן סוף למטה מבחינת ומדרגה שורש הגלגלתה, על כן באה הערת אורן סוף בחינת מוחה סתימה, בחינת פנימיות דווקא, והאור הבא משם בבחינת גלגלתה, בא בבחינת חיצוניות יותר מפני כלל גדול ידוע, שכל אור היותר עליון למעלה, מעלה, אי אפשר לו לבוא למטה, כי אם בלבוש חיצוני ביותר, עד כאן. אז הנה, במילים פשוטות. מה שיותר גבוה יורד יותר נמוך. אז בתוך התורה היא גם כן השורש שלה הוא באין סוף, אבל גם המצוות השורש שלהם באורן סוף, מה ההבדל? אז בתוך האורן סוף התורה היא במדרגה יותר נמוכה מאשר המדרגה של השורש, של השורש של המצוות, גם כן באורן סוף. האם עד כאן כולם הבינו? והיות והמצוות הן ממקום יותר גבוה, אז הן יורדות, הן יורדות יותר, יותר נמוך, יפה, כל הכבוד. האם עד כאן כולם הבינו? למה ברח רק רגע. כן, היה לי יום עמוס, אבל לא נשאר לנו הרבה לגמור את הפרק בעזרת השם. נכון, לימוד התורה זה גם מצווה. אז למה האור הגבוה לא יורד עד המקום הגבוה, לא יורד עד המקום הנמוך? כי הוא לא יכול להכיל אותו, אז הוא צריך לבוא בבחינה של חיצוניות, כי הוא לא יכול להכיל אותו. אז זה מה שיהיה כתוב פה. שכל אור היותר עליון למעלה מעלה, אי אפשר לו לבוא למטה, כי אם בלבוש חיצוני ביותר, כי בבחינת פנימית לא יוכל להכיל אותו. בחינה פנימית לא יכולה להכיל אותי, כי הוא המון. מה הדוגמה שנתתי לכם?
מה הדוגמה שנתת לכם, שאתה אוהב את הילד שלך, אז אתה במקום לתת לו סוכר, אתה שופך עליו מסעית של סוכריות, הוא יכול? או שמישהו צמא, אז אתה נותן לו, יש לך מסעית מחבש, אתה פותח לו את הברז לתוך הפה, הוא יכול לקבל את זה? לא, כי אי אפשר להכיל בבחינה פנימית כל כך הרבה. כי מבחינה פנימית לא יוכל להכיל אותו כל אור, רק דווקא בדבר חיצוני ביותר. וכלשהו עליון, אז הנה הדוגמה הזאת היא דוגמה מצוינת, כי אם אני שופך מסעית של סוכריות על הנכד, אז כמה יוכל לאכול? אחד. וכל היתר מה יעשה? הוא יהיה חיצוני לו, נכון או לא? אז זה דווקא דוגמה מצוינת. אותו דבר עם הזרנוק של המים, של המחבש, אם תפתח לו, אז כמה ייכנס לו, כמה טיפות ייכנס לו, ושאר המים יהיה חיצוניות לו, הוא כולו ירטף, כן או לא? וכלשהו עליון ביותר צריך לבוא למטה בלבוש חיצוני ביותר, אז כדי שבכלל הוא יוכל לרדת למטה, אז הוא מופיע בלבוש חיצוני. וכל שאינו אור עליון כל כך במקומו למעלה, אי אפשר לו לבוא למטה, רק בחינת פנימיות. אז אם זה לא אור כזה עליון, אז הוא מתלבש למטה בפנימיות, שיוכל בחינת פנימיות להכילו ולא בחינת חיצוניות, כמו שהתבר בסמוך, וזה ההפרש בין מוחסטימה לגולגלתה. אז מה יוצא? מה הולך להגיד לנו? שהשורש של המצוות, השורש של התורה הוא יותר גבוה מהשורש של המצוות, אבל השורש של השורש של המצוות יותר גבוה מהשורש של השורש של התורה ששניהם באור אינסוף. האם עד כאן כולם הבינו? טוב. דשורש בחינת מוחה סתימה באור אינסוף, איננו אור עליון כל כך כמו השורש, שורש האור דגולגלתה, על כן בא למטה גם בחינת פנימיות, והוא בחינת מוחה סתימה שהוא בחינת פנימיות האור, שהרי הוא בחינת טוב טעם לרצון חולה כנל. אז מה הוא אומר לנו? אז מה הוא אומר לנו? שהשורש של מוחה סתימה באור אינסוף הוא יותר נמוך, שזה התורה, הוא יותר נמוך מהשורש של השורש של המצוות, שזה גם באור אינסוף, רק שזה יותר גבוה. אבל שורש האור זה בחינת גולגלתה, להיותו בבחינת מעלה ומדרגה יתרה במקומו למעלה, על כן ברידת אורו לבוא למטה. אי אפשר לא להתלבש כי מבחינת חיצוניות דווקא, דווקא המצוות שהשורש של השורש שלהם הוא יותר גבוה מהשורש של השורש של המצווה, של התורה, המצוות יותר גבוה משל התורה, אז הוא לא יכול להתלבש בפנימיות ולכן הוא מתלבש בחיצוניות. ואיינו בחינת עצם הגולגולת, שנקרא גולגלתה בקבלה, ואיינו בחינת עצם הגולגולת המקיף המוחין, והמוחין זה התורה, שבו הרצון שבלא טעם חולה כנעל. אז הנה הבנו מה יתרון התורה על המצוות בשורש, ומה יתרון המצוות על התורה בשורש של השורש. האם כולם הבינו? יופי. אתם רוצים מוזיקה, בסדר. רוצים לכם מוזיקה.